אנחנו נפתור שאלה עכשיו בפיזיקה שנת 96, מכניקה, שאלה 2. גוף A, זו שאלת בגרות אם לא אמרתי, גוף A שמסתו 1.4 קילוגרם, מונח על שולחן אופקי, הגוף קשור באמצעות חבל, הכרוך על גלגלת למשקולת B, שמסתה 0.6 קילוגרם. המערכת משוחררת ממנוחה, כאשר גובה המשקולת B מעל הרצפה הוא 0.54 מטר, מפה לפה 0.54 מטר. ניתן להזניח את החיכוך בין החבל לבין הגלגלת. הנח בכל שלבי השאלה שהמרחק בין גוף A לבין הגלגלת גדול מאוד, ושהגוף אינו פוגע בגלגלת. שלא נגיע למצב להגיד, רגע, שאלו אותי בהמשך, כמה זמן לוקח לבי להגיע לרצפה וכל מיני כאלה, לא להגיד תלוי באורך של החוט, אולי האורך הזה יותר קצר ואז היא לא תגיע, היא תישאר תלויה. אומרים, תוציאו את זה מנקודת הנחה, יש פה חבל אינסופי. הוא יכול, בי יכול למשוך, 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 ו-A לא יגיע לגלגלת. אוקיי. בסעיף זה הנח, כי מסת החבל וכן החיכוך בין הגוף A לבין השולחן ניתנים להזנחה. לחבל יש משקל, יש מסה. תתעלמו מזה, וגם מהכוח חיכוך. יופי, שאומרים לנו אין כוח חיכוך, אנחנו שמחים. חשב, כעבור כמה זמן מגיע הגוף B לרצפה. בסדר? גוף B לרצפה. אז בכל השאלות האלה, מה, לא צריך להתחכם. באים, מפרקים כוחות. יש לי M, B, G למטה, ויש לי T, זה החבל, המתיחות זה T, לפה. פה יש לנו T, נכון? כל עוד זה אותו חבל, הגלגלת לא משנה את המתיחות. כל עוד זה אותו חבל, זה נשאר עדיין מתיחות. בואו נכתוב את המערכת משוואות. יש לנו MBG, אני לא יודע מה אני מחפש, ואני גם לא יודע מה שואלים אותי. כשאני בא למערכת כזו, אני מפרק. מינוס T, נכון? המערכת נעה ימינה, למטה, שווה ל-MB כפול A, התאוצה. אני אציב פה מספרים, מה זה MB, או בעצם, כן, בוא נציב. 0.6 כפול 10, פחות T, לא ידוע, שווה 0.6A. זה כבר אנחנו יכולים לכתוב 0.6 כפול 10 זה 6. אני כרגע לא מבודד כלום, כי אני לא יודע מה יש לי. אני הולך לגוף A. מה יש לי? יש לי רק ימינה T, פחות 0. למה? כי אין כוח חיכוך. אם היה כוח חיכוך, היינו צריכים להוסיף אותו. הוא פועל שמאלה, אין כוח חיכוך. אז T פחות 0 שווה למסה של A, מסה של A כפול התאוצה. לשני הגופים במערכת יש אותה תאוצה, בסדר? זו אותה תאוצה. אז T שווה, המסה של A זה 1.4, 1.4A. ברגע שבניתי את זה, סיימתי כרגע עם פיזיקה, אני עובר לאלגברה. יש לי פה שתי משוואות, אני רואה שאת ה-T הזה זה אותו T, אני יכול להציב אותו פה. 6 מינוס, במקום T אני אציב 1.4A שווה 0.6A. אני אעביר את זה לצד השני, 6 שווה 1.4 ועוד 0.6 זה 2, 2A. חלק ב-2, A שווה 3. אז A שווה 3 מטר לשנייה בריבוע, זה תאוצת המערכת. עכשיו ברגע שיש לי תאוצה, בואו נראה מה אני אלך לגוף B. מה ידוע לי שם על הגוף B? אני יודע שהתחלנו ממנוחה, אז ה-V0 שלו, 0, התאוצה 3, התאוצה של המערכת, זאת אומרת גם התאוצה שלו, יש פה גובה עד הרצפה, נקרא לו H 0.54. יש לי שלושה נתונים, אני יכול להשתמש באחת הנוסחאות שלנו, בואו נראה, אני אשתמש בנוסחה הזו, H שווה V0T, אני מתעלם, אין לי H0 פה, בסדר? זה מתחיל מהנקודה הזו, ועוד AT בריבוע חלקי 2. עכשיו הצוות, V0 זה 0, כפול T זה 0, ועוד AT, 3T בריבוע חלקי 2. אני אחלץ את T בריבוע מפה, 2 כפול 0.54 ואז לחלק 3. 2 כפול 0.54 לחלק 3 זה 0.36, נוציא שורש, T שווה 0.6. זה התוצאה שמעניינת אותנו. T שווה 0.6. שניות עד שהמערכת הגיעה לפה. אני חושב גם את VT. מה זה VT? באיזה מהירות גוף B הגיע לקרקע.
בדרך כלל, מניסיון שלי, כל מה שאני מוצא תמיד ישמש אותי להמשך. לא שאני אמצא פה דברים מה, מוזרים, לא צריך. VT שווה, אז כאילו חרי 0.6 שניות, זה שווה V0, נכון? ועוד AT, שזה V0, ועוד, כמה זה? A זה 3 כפול 0.6. אז הוא מגיע לקרקע במהירות 1.8 מטר לשנייה. אז פה המהירות, נקרא לה VT, שווה 1.8 מטר לשנייה. זו גם המהירות של A, בסדר? אותה מערכת זה של A. טוב, נלך לסעיף א'1. חשב כעבור כמה זמן מגיע גוף B לרצפה, אמרנו 0.6 שניות. סרטט גרף של מהירות הגוף A כפונקציה של הזמן. מרגע השחרור שיוגדר כ-T שווה 0, כאילו תחילת הניסוי, עד הרגע T שווה 2. T שווה 2. בואו נראה מה קורה פה במערכת כל הזמן הזה. גרף, בואו נראה קודם כל נוסחת מהירות זמן של A. VT שווה V0 ועוד AT, זו הנוסחה. אז VT שווה 0, הוא התחיל מ-0, התאוצה 3 כפול T. כלומר, אם אני רוצה לדעת את המהירות בכל רגע ורגע, אני מציב פה את ה-T. אלא מה? אנחנו צריכים לדעת, קודם כל, אז בואו נדבר על זה. זה שיש לנו דבר כזה, גרף מהירות זמן בתאוצה. בתאוצה קבועה זה תמיד יהיה פונקציה קווית, קו ישר, אתם רואים? זה שקול לפונקציה כזו, y שווה 3x, t זה המשתנה x, זה ה-y, גם בצירים אנחנו ממקבים את זה, זה יהיה על ציר y, זה יהיה על ציר x, זו פונקציה קווית, זה הולך להיות פונקציה קווית. רק מה, בואו נראה מה קורה. מה קורה, המערכת מאיצה, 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 גוף בי יורד, זוכרים שאמרנו a אין לו מגבלה? ואז הוא מאיץ. הוא נופל, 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 מאיץ. מה קורה כשהוא מגיע לקרקע? גוף B כבר לא עובד. המתיחות בחבל היא אפס. בסדר? המתיחות בחבל היא אפס. אבל הגוף A, בגלל שאין חיכוך, ממשיך לנוע. הוא ממשיך לנוע בתנועה שוות מהירות. אין כוחות שפועלים עליו. ברגע שאין כוחות שפועלים עליו, הוא בתנועה שוות מהירות, אין חיכוך ואין מצד שני T, אין משהו שיגרום לו להאטה או להגברת המהירות. ולכן, אחרי שגוף B הגיע לקרקע, גוף A נע במהירות קבועה. תכף נראה מה המהירות הקבועה. אז הנה הגרף. זה VT, נקרא לו V וזה T. זו פונקציה קווית. השלב הזה. עד מתי הוא פונקציה קווית? כשהוא היה בתנועה שוות תאוצה. זה קרה כל זמן שהגוף B יורד למטה. המערכת בתנועה שוות תאוצה. תאוצה 3. כמה זמן נמשכת התנועה הזו? 0.6 שניות. עד שגוף B מגיע לקרקע. מה הייתה המהירות הזו? 1.8, חישבנו אותה. כלומר, הוא התחיל מ-0, הגביר את המהירותו, ב-0.6 הייתה המהירות, 1.8, חשבנו את זה קודם. מה השיפוע, דרך אגב, של הישר הזה? תמיד השיפוע יהיה התאוצה. תעשו, ניצב הזה, חלקי ניצב הזה, תקבלו את התאוצה, 3 שניות. 3 מטר לשנייה בריבו, 3. אבל מה קורה? פה כבר גוף B פגע בקרקע, ו-A, מה שאמרנו, מתחיל לנוע בתנועה שוות מהירות. המהירות שלו לא קטנה ולא גדלה, היא תישאר 1.8 לעולמי עד, אבל דיברו איתנו עד T שווה 2, אז פה נעצור, וזה הגרף. בסדר? דרך אגב, השיפוע שלי, כזה אומר את התאוצה, השטח בין הגרף לציר X הוא תמיד מבטא לנו את ההעתק. בסדר? שיש לנו גרף מהירות זמן בתנועה שוות תאוצה, בכלל, בתנועה, בגרף מהירות זמן. אנחנו בסעיף ב', בסעיף זה הנח כי מסת החבל ניתנת להזנחה, אוקיי, לא להתחשב במסה, במשקל, נאמר, במשקל של החבל, בסדר? כדי שנפשט את זה לשפה יומיומית. אולם יש חיכוך בין גוף A לבין המשטח. סוגריים, למרות זאת, המערכת יוצאת לתנועה ברגע T0. מתחילים את הניסוי
מפעילים את השעון. סרטט גרף מקורב של מהירות הגוף A כפונקציה של הזמן מרגע T0 עד הרגע שבו הגוף A נעצר. אינך נדרש לרשום ערכים מספריים על הצירים. הסבר את שיקוליך. אז אנחנו כרגע אין מסה לחבל, מתעלמים מזה, צריכים לעשות גרף עם מה שקורה שיש חיכוך. כשיש חיכוך, חיכוך הוא גורם, הוא כוח מגיב, כן? הוא לא גורם למערכת לנוע, הוא מגיב. ברגע שיש T, הפעלנו T, יש T ימינה, יש כוח חיכוך שמאלה. אז בעצם על הגוף עובד T פחות F חיכוך, וזה שווה למסה כפול A. אז ככל הנראה, פועל עכשיו על הגוף A, פועל כוח קטן יותר, אבל האם... אבל בשלב הזה הגוף עדיין מאיץ, נכון? הוא לא התחיל מאפס ומאט. אפס, והוא מגביר את המהירות שלו, אבל בתאוצה קבועה, אבל יותר קטנה מהתאוצה שהייתה קודם. כי עכשיו יש מישהו שמפריע. קודם הלכתי ככה, יש משהו שמשך אותי, עכשיו יש משהו שפושך אותי פה. אני עדיין ממשיך ללכת שם, אבל מן הסתם, במהירות שהולכת וגדלה, אבל בקצב קטן יותר ממה שהיה קודם. מה זה קצב של מהירות? זה תאוצה. בסדר? אז בעצם התאוצה בשלב הזה אותו דבר, קטנה יותר, אבל זו עדיין תנועה שוות תאוצה. אמרו לי לא להשתמש במספרים. אתם מבינים? כי אני לא יכול לגלות את זה, את המספרים. אני לא יודע כמה זמן לוקח לבי להגיע לקרקע, אבל הוא יגיע מתישהו, נכון? פה הוא יגיע. מהירות כאשר גוף בי הגיע לקרקע, וזה הזמן שהגוף בי הגיע לרצפה, לקרקע. אלא שהפעם, מה קורה, נכון? עכשיו יש מהירות לגוף A, זהו, פגע בקרקע, אין T יותר, אין T, מתיחות אפס, אבל הגוף ממשיך לנוע, אבל כוח חיכוך עובד. עכשיו, גוף A ככה, הוא נע לשם, אבל יש כוח חיכוך שפועל לשם. אפס מינוס FK, הוא גורם לו, אפס מינוס FK, הוא גורם לו לתאוצה, במרכאות, לתאוצה, להקטנת התאוצה, לתאוצה שלילית, להאטה. נכון? כוח חיכוך, כרגע פועל, אין חבל יותר, כי ברגע שבי פגע, סיכמנו, אין חבל. מתיחות אפס, כוח חיכוך פועל וגורם לו להאטה, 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 עד שהוא יעצר. אז מה זה יעטה? והוא יעט בתנועה שוות תאוצה, כי הכוח לא משתנה. הכוח לא משתנה, הוא יעט בתנועה שוות תאוטה, נאמר. בסדר? עד שהוא יגיע למהירות אפס. זה מה שיקרה, זה מה שביקשו מאיתנו. פה אתם יכולים להוסיף, פה הגוף בי הגיע לקרקע, פה המהירות של גוף בי לקרקע. זה אולי אפשר לפתוח את זה קצת יותר, לפה. קצת יותר, אבל זה מספיק, וביקשו לא לכתוב ערכים מספרים, לא התבקשנו למצוא ערכים מספרים, כי אנחנו גם לא יכולים. אנחנו ממשיכים לסעיף ג'. בסעיף זה הנח כי החיכוך בין גוף A לבין השולחן ניתן להזנחה. עכשיו מנטרלים לנו את כוח החיכוך. לא צריך, אין כוח חיכוך, יופי. אולם מסת החבל אינה ניתנת להזנחה. כלומר, לחבל יש מסה, יש לו משקל שאנחנו מרגישים אותו. מהו סוג התנועה של הגוף A לפני שהגוף B מגיע לקרקע? מהירות שוות תאוצה, בתאוצה הולכת וגדלה, תאוצה הולכת וקטנה, נמק. בואו נראה מה קורה בקטע הזה. מה שמניע את המערכת זה המסה, נכון? MBG, זה מניע את המערכת. אין כוח חיכוך, נכון? אז מה שמניע אותנו זה תמיד MB, G פחות T. וזה יהיה שווה ל-MBA. לא נתכנס יותר מדי לנוסחה הזו, אבל מה שאנחנו לומדים זה, תראו, היות והמסה של החבל, כן עכשיו לוקחים אותה בחשבון, מה גורם למערכת לזוז? המשקל, המסה של B כפול G. זה הכוח שמניע את כל המערכת. מה קורה כשהחבל הולך ויורד, ויורד, יורד, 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 יורד? כן? גוף A מתקרב, החבל הזה הולך ויורד, נכון? המסה יורדת, B יורד. לפה מתחיל להתווסף חבל, מתווסף אורך של חבל, כי B יורד,
עכשיו, החבל פה הלך בהתארך, נכון? כי עכשיו בי יהיה פה. אז מה? הנה, התאסף חבל פה, הוא היה פה, עכשיו התווסף עוד קטע של חבל. התווסף קטע של חבל, זאת אומרת, התווספה מסה. אז אם לפני זה מה שהניע את המערכת זה MB כפול G, עכשיו כל רגע ורגע, כל שנייה ושנייה, נוספת מסה, החבל, יורד, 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 הוא מתווסף לכוח שמוריד את כל המערכת למטה. אז אם הכוח הזה הולך וגדל, המסה הזו הולכת וגדלה, זאת אומרת, הכוח MG הולך וגדל, מן הסתם התאוצה תלך ותגדל. בסדר? התאוצה תלך ותגדל. התאוצה תלך ותגדל. זאת אומרת, תנועה לא שוות תאוצה, זו תאוצה משתנה, אבל הולכת וגדלה. אז מה נתנו לנו פה? בתאוצה הולכת וגדלה. זה מה שנבחר עם ההסבר שאמרנו פה. זה הכל, זה ההסבר לשאלה הזו. שמחתי לעזור לכם. אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. תודה, ביי ולהתראות.